בחודש פברואר נערכה ברצלונה תערוכת המובייל הגדולה ביותר בעולם. אמיתי היה הנציג שלנו, והיום הציג לנו כמה הדגמים הראשונים שנוחתים כאן בקרוב. אמיתי, מה הבאת אלינו? אז באמת, התערוכה נערכה בפברואר, המכשירים יגיעו לארץ, כל מה שנציג בחודש-חודשיים הקרובים, ובניגוד לשנים קודמות, שזה לקח המון המון זמן, ובחרנו רק את הטיר העליון, את המכשירים הכי יקרים, המכשירים הכי גדולים. שבעצם מתחרים היום בעיקר בגלקסי ובאייפון. בגלקסי ובאייפון, ותכל'ס זה המכשירים שגם הישראלים הכי אוהבים. אז עם מה נתחיל? נתחיל עם הסוני, אתה בוא מחזיק אותו ביד. אוקיי, בסדר. אז הסוני הייתה סוני אריקסון, זה מותג שמוכר לישראלים. החליטו לוותר על אריקסון, אריקסון מכרו את החלק שלהם החוצה, ועכשיו זה נקרא רק סוני. אבל הדגם נשאר אותו דגם, אותה סדרת אקספריה. זה סדרת אקספריה, והמכשיר הזה נקרא אקספריה S, זה 4.3 אינץ' המכשיר הזה, מכשיר הדגל שלהם כרגע, לתקופה הקרובה. סוני כמו סוני נשענת על החוזקות הרגילות שלה, שזה מסך מעולה, יכולות צילום ועיצוב מכשיר יחסית מרשים, יש לו מין גב מעוקל כזה ומין פס שקוף שמאפיין את הסדרה, ויש גם איזשהו יתרון אחר בתחום התוכן שיש להם משחקים, וידאו ומוזיקה שמגיעים עם המכשיר. שאנחנו כמובן לא נהנה מהם. ואנחנו לא נהנה מזה פה בישראל, כי זה הסכמים בינלאומיים של תוכן שאנחנו כרגע לא נהנים מהם. זה הסוני אקספריה S. ביחס להיסטוריה של הארק, יש סיכוי שמכשיר הזה יהיה די מוצלח. המכשיר הבא שנעבור אליו זה ה-LG הזה, אבל אולי לפני שנציג אותו, איפה LG הייתה עד היום בעולם של הסמארטפונים? לא כך ראינו אותה. LG זה האנומליה הישראלית, כי בעולם החברה הזאת די מצליחה. בישראל עד כה LG מכרה בעיקר דאמפפונים או מכשירים שהם מיד-ריינג'. עכשיו LG בישראל רוצה להיכנס חזק לתחום של מכשירי הפרימיום, וזה המכשיר הזה, ה-4X HD. זה המכשיר שעשוי לעשות את זה. כפי שאת רואה, הוא ניחן בהחלט מרשים. מכשיר קודם כל יפה, לבן, מרענן, התצוגה שלו מאוד טובה, מאוד חדה, מכשיר דק, 8.9 מילימטר, נכון. המכשיר הכי דק שאנחנו מציגים היום. בחירה טובה, מה ייתן לו, אתה יודע, להפוך למנצח? מחיר. הישראלים לא רגילים ל-LG, אם הם יצליחו, וזו הכוונה שלהם, להיות קצת יותר זולים מהאחרים, יש סיכוי שהמכשיר הזה ימחר טוב. אוקיי, ובוא נעבור ל-HTC, שבהתחלה קראנו אותה כתור החברה למביני עניין, והם אנחנו רואים אותה יותר ויותר. HTC, טוב, זה לא סוד שאני אוהב גדול של HTC, המכשיר הזה הוא פשוט המרצדס של התערוכה האחרונה, זה נקרא 1X, לסדרה כולה קוראים 1, וזה 1X, המכשיר הכי גדול בסדרה, 4.7 אינץ' גם כן. מה יש להגיד? עיצוב מרהיב, תפריטים זורמים בצורה מעולה, ומצלמה ייחודית שיש לה תכונה שאפשר לצלם וידאו, ותוך כדי זה לקחת תמונות סטילס, וגם בקצב מאוד גבוה, מאוד שימושי. גם המכשיר הזה, יש סיכוי שאנחנו נראה אותו יותר ויותר ברחוב. פה ככה נסכם לנו שלושה מכשירים מאוד מרשימים, מאוד טובים, מצלמות טובות, הצוגה טובה. יש לך אימור מה יהפוך כאן למנצח? אייפון צריך להתחיל לדאוג שם אנשים למעלה באפל או... קשה להמר מה ינצח, אבל אם השוק עד עכשיו יתאפיין באייפון וגלקסי, גלקסי ואייפון, אז עכשיו יהיה יותר סגמנטציה, כמו שיש אנשים שאוהבים פורד, ואנשים שאוהבים פיאט, ואנשים שאוהבים מזדה, אז כל אחד מהמכשירים ימצא לו את הנישה שלו בשוק המקומי, ויהיה יותר תחרות. יהיה קיץ חם. קיץ חם. תודה.